הסימפטוטה זה ציר שאסור לי לעבור. משופע. עכשיו חדדו את ה... למה שאותי דוק על הנחית? על אופקיד גם. מה זה הפקיד, שמואל? כאילו... מה הפקיד? אה, אין? זה רק קצת משופע דווקא בטכניון, שמואל. סבבה, זה לא... אה, זה פה? שמואל. אחרי זה עדי תשאל, הוא אמר שהוא לא נמצא, יוקמת אחרי הפקיד. משופע. אפשר לצחוק, אבל צריך גם לדעת לחזור להתרכז, זה משהו שאצלכם קצת יותר קשה. לין, ש-X שואף לפלוס מינוס אינסוף, על X בריבוע מינוס 9 חלקי מה? X פלוס 2. עכשיו כדאי... לא, כפול X כפול X כפול 2. עכשיו, קודם כל קטן. אה, כמובן, אני טעיתי, לא התכוונתי, חשבתי שאתה רוצה להגיד לי משהו אחר, כמובן x, x פלוס. למה x כפול x? כי זה הנוסחה. f של x חלקי x, x עולה למעלה, כפול x. טוב, נתחיל לעבוד, לאט לאט, לאט לאט, נא עכשיו להסתכל על הלוח. רגע, צריך לחלק את זה, לא? עכשיו אתם מקשיבים ולא מפריעים. אני מוציא החוצה בתוך השורש את x בריבוע, אז אני מקבל 1 פחות 9 חלקי x בריבוע, אני שם פה מה? שורש, ופה אני מוציא את x בריבוע, אז מכאן יהיה לי מה? 1, ועוד מה? 2x שווה. בגלל שדאגתי לתחום ההגדרה, והמונה שלי בלאו הכי חיובי, מותר לי לפצל את השורש. אז אני כותב. שורש של x בריבוע, שורש של 1 פחות 9 חלקי x בריבוע, חלקי x בריבוע, 1 ועוד מה? 2 חלקי x. אבל אנחנו בטכניון ואנחנו יודעים במכינה ששורש של x בריבוע זה חס וחלילה לא x. זה מה? ערך מוחלט של x. ממשיכים לעבוד, כמובן שאמור לכתוב פה לין, כש-x שואף לפלוס מינוס אינסוף, ועוד פעם לין, כש-x שואף לפלוס מינוס אינסוף. אני מקבל ערך מוחלט של x, שורש של 1 פחות משהו ששואף ל-0, חלקי x בריבוע, 1 ועוד משהו ששואף ל-0, נמשיך לעבוד. עכשיו נשאלת השאלה, מה קיבלת? קיבלתי לין ש-x שואף לפלוס מינוס אינסוף, על ערך מוחלט של x חלקי מה? x בריבוע, ויש פה השפעות. במקרה הזה הן לא כל כך משנות, כי אני אוהב לשאוף לאפס, אבל עוד מעט הן ישפיעו עלינו מאוד, אם תהיו רק סבלנים, תראו עד הסוף. יש פה השמעות, כי כש-X שואף לפלוס אינסוף, כתוב פה מה? X חלקי X בריבוע. וכש-X שואף למינוס אינסוף, כתוב פה מה? מינוס X חלקי X בריבוע. שכחתם את טרימסטר א'? אני מניח שלא שמעתי את זה. ואז אני אצמצם, אקבל 1 חלקי x, ואני שואף ל-0, אני אצמצם, אני אקבל מינוס 1 חלקי x, ואני שואף ל... אבל למה דווקא זה כשזה פלוס וזה כשזה מינוס? אני אמרתי שאני לא אתייחס לזה, אני רואה שאתה תהיה לברעילה כן להתייחס לזה. מה, כן, מה תשאלי? יש לך ערך מוחלט, נכון? את זה נוצר לי, זה x, זה מינוס x, למה? x, x, ערך מוחלט של x, מתי הוא מתאפס? ב-0? אם תציבי מספר גדול מ-0, את יכולה להוריד את הערך המוחלט? אם תציבי מספר קטן מ-0, את צריכה להוריד את הערך המוחלט? אלה דברים שקצת מדאיגים אותי, אני אומר לכם את האמת. אוקיי, מצאתי בכל אופן ש-M שווה ל-0. מדאיגים אותי כי הדברים פה נבנים אחד על השני. מצאתי ש-M שווה ל-0, אני עובר ל-N. לין, ש-X שואף לפלוס מינוס אינסוף, על F של X פחות MX, M שלי זה 0, אז זה על F של X.
x בריבוע מינוס 9 תחת שורש חלקי מה? x שווה x בריבוע 1 פחות 9 חלקי x x 1 ועוד מה? 2 חלקי x, נכון? הוצאתי את x בריבוע למעלה ואת x למטה. איפה טעיתי? כן, פה בהחלט. אני חושב שגם שם שכחתי. לא, שם לא. תודה. ממשיך לעבור. שורש של x בריבוע. שורש של 1 פחות 9 חלקי x בריבוע. ממשיך לעבור. x. ואיפה השנייה, לא? איפה x בשנייה? טוב, 1 ועוד 2 חלקי x. שווה. ערך מוחלט של x חלקי x. עכשיו, כש-x שואף לאינסוף, אז יהיה x חלקי x ויהיה לך מה? 1. וכש-x שואף למינוס אינסוף, יהיה לך מינוס x חלקי x, ויהיה לך מה? מינוס. כלומר, יש לי שתי אסימפטוטות. אחת מהצד הזה, והשנייה מהצד הזה. כלומר, בשרטוט העתידי תהיה לי אסימפטוטה y שווה 1 מהצד האינסופי ותהיה לי אסימפטוטה y שווה למינוס 1 מהצד של המינוס אינסוף. האם הבנתם מתי חשוב לבדוק פלוס ומינוס אינסוף? כל הזמן כעיקרון, אבל בדרך כלל זה לא משפיע, אבל הנה מקומות שזה מה מתחיל מאוד להשפיע. וזה מאוד משפיע על עצמי. טוב, עכשיו צריך ללכת ולגזור. אין לנו הרבה מקום, אני צריך משהו למחוק, זה יהיה מן הסתם פה בהתחלה. והולכים לגזור. נגזרת לא סימפטית. התחושה שלי דרך אגב שלא יהיו נקודות קיצון, אבל זה רק תחושה. אני לא יודע, תראו, אני אמור מפה לטפס אל האסימפטוטה, נכון? כן. נשאלת השאלה, סתכלו על הלוח, האם זה ייראה ככה, או האם זה ייראה מה? ככה. במקרה השני לא יהיה. אני לא יודע, צריך לבדוק. אם זה יהיה ככה, לא יהיה. לא, ככה זה לא יכול להיות, חייב בכל אופן לחזור. עכשיו, אם זה יחתוך, אז זה כן יהיה לנו. אוקיי, אני לא יודע, עכשיו איך אנחנו חוקרים, ואני רק מעלה אסוציאטות, כי האסוציאטות האלה חשובות. פתאום אני אקבל משהו ממש לא הגיוני, אני יודע למצוא לי את הפעולה. אם אני משווה, ואני רואה שאין נקודות חיתוך בכלל, אז אני יכול... עם מה? עם האסימפטוטה. כן, שווה אחד. היום ידע. עדיף מאשר לעשות נגזרת. לא, בכל מצב צריך למצוא נקודות קיצון. לא, אבל אם אתה משווה... אבל אם אתה משווה לך, אתה יכול... אתה יכול לעשות בקרה, שם. יכול לעשות בקרה, אתה צודק, אבל בכל מצב צריך לעבוד. טוב, בואו נתרכז. שתי איקס פעמיים השורש. x ועוד 2, מינוס 1, שורש, שווה ל... אוי ואבוי, לא משווים פה ל... 0. אנחנו לא משווים ל-0 פה. אנחנו במכינה, בטכניון, אנחנו לא משווים ל-0. חינוך, לא משווים ל-0, נקודה. מוצאים את כל הנקודות שמעניינות אותנו, זה נופל. x, x ועוד 2, חלקי השורש. פחות x בריבוע מינוס 9 חלקי 1 חלקי x ועוד 2 בריבוע שווה x בריבוע מינוס 9 x בריבוע ועוד 2x מינוס x בריבוע מינוס 9 x ועוד 2 בריבוע x בריבוע נופל 2x פלוס 9 מחולקת ב-x בריבוע מינוס 9 x פלוס 2 בריבוע ציר חסימה אפשר להציב רק במונה?
במקרה הזה כן, אבל אני אציב, אני אדון בכל הדבר, חסימה. שורש בריבוע. זה לא משפיע עלינו. זה לא משפיע עלינו, נכון? שורש לא משפיע? בתחום ההגדרה אנחנו חיוביים. אוקיי, נכון. וזה לא בתחום, הוא בריבוע. נכון. היחידי שמשפיע עלינו הוא מינוס ארבע ו... חצי. מתי זה מתאפס? ב-3 במינוס 3? מתי זה מתאפס? במינוס 2? לא מציב. מתי זה מתאפס? מינוס 4 וחצי? בסדר, יאללה, בוא נתחיל להציב. בוא נציב 100. יהיה לנו חיובי? בוא נציב מינוס 100. יהיה לנו בטוח מה? שלילי. שלילי, ובוא נציב פה איזשהו מספר ביניהם, יהיה לנו פלוס. פלוס. אם נציב מינוס 100... לך פלוס, למה עשית מינוס? לא, רגע, לא הספקתי פה פלוס. עצר אותי בדרך. אם נציב מינוס 100, זה יהיה חיובי, זה יהיה שלילי. אם נציב, לא יודע, מינוס 4, בטח. יורד, עולה, עולה. הנקודה מינוס 4.5 פסיק 4.5 בריבוע עם 20.25 20.25 פחות 9 הם 11.25 מינוס 4.5 ועוד 2 הם מינוס 2.5 כלומר יש לי פה שורש של 11.25 חלקי כמה? 2.5 מינוס 2.5 לא משנה, יהיה אשר יהיה לא כזה משנה רק בוא נכתוב לנו שזאת היא נקודת איזה? מינימום איך אני יודעת השיפוע שם? מה השיפוע פה? אפס הוא התעורר לא רגע אפס, כן אפס רגע, לא מה אפס? תציב, תראה מה קורה יש לי שאלה ארץ לפני השאלה שפוע תן לי שנייה לצייר. יש לנו פה איפשהו, זה היה מינוס 3, זה מינוס 4, זה מינוס 4 וחצי. אני עוקב אחרי התמונה, אני עוקב אחרי כל המהלך שהיה פה, אני מצייר את מה שיש. יורד, מגיע לשיפוע 0 ומה? עולה. וממשיך מה? אני לא ממציא כל מיני שטויות שאתם אוהבים להמציא אותן. וזה הציור חברים, יופי שהציור עשינו פה, ומי ששמתי לב בניתי משהו נחמד. למה אבל... כאילו, זה בטעות יצא לך של, כאילו... בטעות? מה בטעות? בטעות? קום! נקודה, כאילו, עשית אותה, שמת לב, כאילו, עלית קצת, מה זה אני אמרתי? כאילו... זה אמרו לו באמצע כזה, כאילו. כן, בדיוק. אני מנסה אותך בבסוט, שרדר, אני מבסוט. כן, תשבו אל השם שאלותיך. אמרת מקודם שאם היה כאילו נקודת חיתוך עם השאלות, אז בטוח היה... כן, אבל יכלתי פשוט להציב כאילו מינוס אחד ואחד ב-Y של הזה, ואם יש חיתוך אז זה ימשיך לזה, אם לא, פשוט לצייר ככה להגיד, בלי... כן, אבל ישאלו אותך תחומי עלייה וירידה, נקודות קיצור, הוא לא הקשיב, אבל לך אני גם לא הקשיב. יבקשו הרי שאלה, אבל שאלה יבקשו דברים. ככה או ככה אתה רוצה לעשות לך בקרה, אתה רוצה לעשות לך דברים, לך על זה מכה. אל תעשה בקרה על משהו שבלאו הכי אתה כבר מבקר אותו. בסדר, אז הנה דוגמה נהדרת לתרגיל שפלוס מינוס אינסוף הכרחי. אם תדון רק בפלוס אינסוף, תפספס את כל הסימפטומים. בסדר? כמובן שכל מקרה לגופו של המקרה, חבר'ה. כי עיקרון אנחנו מחויבים על בדיקה של פלוס אינסוף ומינוס אינסוף. אבל עם הזמן אתם גם תדעו מתי זה באמת הכרחי. הנה דוגמה נהדרת לכך שזה מאוד הכרחי. הנה דוגמה נהדרת למצב שהסימפטוטה המשופעת הפכה להיות מה? אופקית, נכון? הנה דוגמה נהדרת לכך שהמשופעת הפכה להיות אופקית כי ה-N יצא לנו אפס. זהו, אנחנו מתחילים במשופעת ומתגלגלים מזה קדימה במה שקורה.
שאלות עד לכאן. בעיות קיצון. זה 8 וזה 10. אני מקריא את התרגיל. יש לצבוע קיר בצורת מלבן שמידותיו 10 ו-8 על 8 בשני צבעים. את החלק המקווקו שכולל שני ריבועים זהים במלבן רוצים לצבוע בצבע שמחירו 50 שקל למעלה. ואת החלק השני צובעים בצבע שמחירו 20 שקל למעלה. מה זה מר? מטר רבוע. מר מטר רבוע. זה מר יחידת שטח. שואלים, מה העלות המינימלית? נסביר כמובן, נסביר. תראו, קורה דרך אגב הרבה מאוד במציאות. האדריכל רוצה לעשות משהו, המהנדס רוצה לחסוך כסף. ככה זה בדרך כלל עובד. כן. שני הדברים האלה לא אמורים להתנגש אם אנחנו יודעים לחשב דברים. כלומר, סתם תתארו לעצמכם שיש איזושהי חזית של בית, 8 על 10, מידה די הגיונית לחזית יפה של בית. והאדריכל רוצה שבחזית הזאת יהיו ככה שני צבעים. כן, הוא אוהב את הסמל הזה, זה הסמל שמציין את האדריכל הזה. כל הבתים שהוא עושה, חזית הבית, יש שם מה? סמל שמתאר את האדריכל. ככה הוא מספר לכם, אתה זוכר את הבית הזה ששם עברת לידו? עם הסמל הזה שנראה, זה אני בנים. אתה יכול לראות עוד אחד כזה, וככה הם אוהבים את עצמם. כן, אנשים שמאוד אוהבים את עצמם האדריכלים. ספרדים אני משנה. כן, לא משנה, איזשהו תבנית מסוים. עכשיו, האדריכל ידרוש ממך שתהיה התבנית, הוא לא יאלץ את המהנדס בדרך כלל על המידות של התבנית. כלומר, הוא יגיד למהנדס, תשמע, אני רוצה שזה יהיה צבוע בצבע מסוים ושהשאר יהיה צבוע בצבע אחר. המהנדס, בהתאם לאותו שטח שיש לו בקיר
8 על 10, או אפשר לעשות את זה כמובן בצורה כללית A על B, הוא יצטרך להחליט איך הוא חוסך כסף. מה הוא עושה? הוא יתחיל להגדיר נעלם. הוא יגדיר פה מה? כאילו, אתה לא יודע את הגודל המדויק של ה... לא, האדריכל אומר לך, שמע, אני רוצה ששני אלה יהיו ריבועים, ושייווצר לך איזשהו שטח שאתה צובע אותו בצבע של 50 שקל למטר, ובצבע של מה? 20 שקל למטר. המעלות המינימלית. אתה רוצה, תשחק. אתה רוצה לשים פה מטר ומטר, ופה ייווצר לך מה? 6 מטר, סבבה. אתה רוצה לשים 2 מטר ו-2 מטר, ייווצר לך 4 מטר, כל דבר כזה כמובן מה? חלופה שמשפיעה על המחיר. כשאתה רוצה למצוא מן הסתם את העלות המינימלית, מה לעשות? כסף זה משאב. מה עולה? מה עולה? כן. זה עולה 50. אז אני קודם כל מגדיר פה איקסים. למה זה לא ישר אחד? לא ישר אחד? לא הבנתי. כאילו, אם זה 8, למה זה לא מטר? כן. אני לא יודע כמה. אולי זה יהיה 2 מטר. 8 זה כל האורך. אוקיי, אז שמתי פה x ו-x, פה כמובן ייווצר לי מה? 8 מינוס 2x, מסכים איתי? כן. פה ייווצר לי כמובן מה? 10 מינוס x, וגם פה יהיה לי מה? 8 מינוס 2x. וכרגע אני יכול לבנות לעצמי את הפרייס כנגד x, את העלות כנגד מה? x, פרייס של x. אמור לי מהו x, אומר לך מהו הפרייס שלך, מהו המחיר שלך. אז איך זה בנו? יש לי x בריבוע. יש לי x בריבוע כפול 2, ועוד 10 מינוס x, וכל זה עולה לנו 50. ויש לנו כמובן את ה... בוא נקרא לזה פרייס של x, חומר יקר. בוא נקרא לזה פרייס של x, חומר זול. למה כפול 50? 50 שקל למר עולה לי. כל מר שאני צובע עולה לי 50 שקל. זה בעצם שני מחירים שונים, או שזה מחיר לכל... החלק המקווקו עולה 50, החלק הלא מקווקו עולה 10. אה, הבנתי. 40, לא 40, 80. 80 פחות. פחות כל הדבר הזה, תכף כמובן נסדר את זה. וכל זה מה כפול? 20. 20. החיבור של שניהם ייתן לי כמובן את העלות המינימלית של ה... סליחה, לא, העלות. העלות, ואחרי זה אני רוצה למצוא את המינימלית. נתחיל לסדר את זה. מה יש לנו פה? 4x בריבוע. פה יש לי מינוס 28x פלוס מה? 80. אז פה יש לי בדיוק את אותו דבר, 4x בריבוע מינוס 28x פלוס מה? 80. זה לא... בסדר, בסדר. 5x בריבוע, איפה אתה איתי? לא, זה 4. יש לך משם 2 ומפה עוד 2. אה, לא משנה. בסדר, כבר כינסת. כן, כן. טוב, אז יש לי כך, 200 x בריבוע פחות 28 כפול 50 x, כמובן שהתרגילים האלה יודעים להשאיר מחשבה, אנחנו נעשה בלי. ארז, לא חיברת ל-4x. פלוס 4,000, תהיה סבלני, ואם אני טועה תעיר לי תוך כדי, אבל קודם כל תראה אם טעיתי במשהו אחרי זה תעיר לי. ועוד, ה-80 וה-80 הזה מה? כמובן נופל. כאן יהיה לנו 28x, כי זה מינוס מינוס, אז 28 כפול 20 של x, פחות 80x בריבוע. יכול להיות שטעיתי משהו, צריך לתקן, זה שטויות. כל זה הפרייס של x מורכב מהמחיר של הצבע היקר ועוד המחיר של הצבע הזול. 20 כפול 50 זה בדיוק 1,000, נכון? ועוד 400. יש לי פה 200 x בריבוע פחות 1400 x ועוד 4,000 ועוד 560 x פחות 80 x בריבוע.
200 פחות 80 הם 120 x בריבוע, 1400 עם 560 הם 840 במינוס, ועוד 4,000. אני אוהב גם תמיד לכתוב לי אני אוהב גם תמיד לרשום לעצמי מה התחום של X. אם תסתכלו טוב טוב, אם זה 8 מינוס 2 X וזה X, X נראה לי בטוח גדול מ-0, אבל לא יכול למשל להיות יותר גדול מ-4. נכון. אז X שלי נע בין 4 לבין 0. למה אני מספר לכם על זה? כי אם תזכו כבר בטרימסטר א', חלק מהנקודות קיצון שלנו תלויות בתחום שלנו, נכון? אם למשל יש לי משהו כזה, אבל אני פתאום רוצה להסתכל רק על החלק הזה שלו, אז זה לא המקסימום, זה המקסימום. אתם איתי? אבל למה שווה שם? אם איקס יהיה שווה לאפס, אז אני אומר שאני אצבע את הכל. גם זה יכול להיות, אני אבוא לאדריכל, נראה לי מכעס קצת. כן, לא יהיה. אני אומר, תשמע, בשביל... הדרישה זה כאילו שהיא... בסדר, אז כמובן שאנחנו לא נלך על זה, כי אנחנו נמצא כנראה משהו יותר זול. כן? אנחנו גם יכולים לבדוק את זה בסוף, אפשר לראות שבאמת כשאיקס שווה אפס, המחיר יותר יקר. אני מעוניין למצוא מחיר זול, לא מעוניין לעצבן את האדריכל. יכול להיות שכשאיקס יהיה אפס זה יותר יקר. נדיר, אז מי שתכנן לך את התרגיל הזה הוא לא כך רציני. תגיד לאדריכל, אז תראה, מה שיקרה בכזה מצב בשטח, מה יקרה? ויגיד לך, טוב, אז תחליף את הצבע. כן. זה הדברים שלי, יגיד לך, תחליף. אז אל תקנה צבע ב-50. אתה יכול לקנות צבע ב-40, הוא יגיד לך, יאללה, עכשיו זה מסתדר לך, יופי, לך. נמצא, אתה יודע, שיחות ככה בין שני אנשים. טוב, פרייס טאג שלי יקשווה. 240x. פחות מה? 840. והפעם אני מרשה לכם להשוות ל-0. כי אנחנו מחפשים בעיה מציאותית שבאמת השיפוע שם 0, ולא איזושהי בעיה שיש בה איזושהי שפיצים וכל מיני דברים כאלה. אבל אם אתם לא רוצים, אל תשבו ל-0, זה לא משנה לי. אני אומר לכם שפה זה לא משנה. כן. ובבעיה, יש משמעות כן. זה משפיע על התכנון ההנדסי אחר כך. כשאנחנו נהפוך את כל הפונקציות האלה בסוף לחוזק, בסופו של דבר, דברים צריכים לעמוד בעומסים, אז יש משמעות רבה מאוד לתכנון. צריך לתכנן את זה כדי לעקוף את הבעיה שהנקודה הזאת יוצאת. זה כבר תכן, אם אתם מתמטיקה לתכן, זה... מה זאת אומרת, אולי אני יכול להגיד איזה סרגיל? אתה צודק, נכנסתי לנקודה לא טובה, אני יורד מזה. יאללה. אפשר פה להוציא החוצה 10, נקבל 24x מינוס 84. אפשר להוציא גם 4 נראה לי. פחות עם ה-20 ישר. אני לא ראיתי פשוט. אתה רואה ישר 120 באמת? בדקתי מקודם. 620. כן? 120. סבבה, קנרתי. אם אתה בדיוק, אז אתה יודע, לא ראיתי כך מהר, אז אתה יודע, 120, 2x פחות כמה? 7, נכון? ציר, חסימה, חסימה, מינוס פלוס. אפשר לתחמן פה גם קצת, אתה יודע שזה אמור להיות מה? מינימום. אבל אף אחד... סליחה? מקום, נכון, מי שלא יתחמן עכשיו, נדבר גם בהמשך על וואי תדיים. לא שאלו אותנו על ה-X חברים, שאלו אותנו על הכסף. אני לא אעשה את זה עכשיו, אבל מה אני מציב? תעשו את זה שני יום מחשבונים שלכם. אמורים לקבל 2530, בואו נבדוק אם זה נכון. כמובן שאפשר לבדוק את זה בלי, אבל חבל על הזמן עכשיו. אז אם יוצא לי מקסימום, אם אני רוצה למצוא את העלות המקסימלית. זה הולך לקצוות.
2,530 שח. כרגע לא מתעסקים עם זה לשנייה. וזה העלות המינימלית. אני עכשיו רוצה לשאול שאלות, בבקשה. כן. אני יכול לדעת את זה נגיד בדרך?